לילה טוב, אנחנו בתיקונים חדשים. בלי נדר, מסיימים תיקון 21 בפסקה האחרונה, והסבא דסבין, הסבא של הסבא של סב הסבין, פתח ואמר, ריבי ריבי, הוא פונה לרמח"ל ואומר לו, ריבי ריבי, ודאי לית סיטרא אחרא מתתקפה, אלא בזמן דסתר קדישה אגניז נאורה, ודאי שאין לה סיטרא אחרא מתחזקת אלא בזמן שהצד הקדוש גונז את אורו. נכתיב יש את חושך סיטרו, סביבותיו סוכתו. פסוק בתהילים, פסוק נפלא. בגדול זה שבח על הקדוש ברוך הוא ש לא נתפס, אז הוא כאילו מוקף חושך, מסתתר בחושך, אבל פה הוא אומר, כן, אז זה הכיוון, זה היה הסתר. דבזימנה דנהירו דא איתתמר, שבזמן שהאור הזה נגנז, נטמן, כתיב תשת חושך, ויהי לילה, בוא תרמוס כל חי תויר. פסוק מקום אחר, אבל מאוד דומה, שכשיש חושך יוצאים הלא טובים. ושכינתה לזימנן איהי מראה, והשכינה לפעמים לפרקים היא מראה, להתמר בה במראה אליו את ודה, דאחזיאת נאורין למלכה, דמלכה לתתה, שהיא מראה את אורות המלך למטה. כן, זה תפקיד המלכות בעצם, היא באמת, היא באמת הסקרין, היא המסך שעליו מוקרן כל כל הבחינות שמעליה, והיא מעבירה אותם לעולם שלמטה. כדן מה כתיב בה, וביד הנביאים אדמה. ואז מה כתוב בה, הפסוק הזה בהושע, שמדבר על כוח הדמיון וכוח הנבואה. ויתמר בה, כי אם בזאת יתהלל המתהלל, השכל וידוע אותי, דה מינה מסתכלין גורזין אילאין דסטימין לאלה. כי אם בזאת יתהלל המתהלל, בזאת, זאת זה שם קוד למלכות, בזאת יתהלל המתהלל, השכל וידוע אותי. הרבה פעם, כי המלכות היא הספקלריה, היא המראה, היא המראה שדרכו משכילים ויודעים את המלך של המלכות. דה מינה מסתכלין גורזין עילאין דסטימין לאלה, הרי ממנה מסתכלים לתוך סודות עליונים שסתומים בתוכה. יד הנביאים ודאי, אני קושר את זה לפסוק שהוא הביא אותו קודם, ביד הנביאים אדמה, אז זה בעצם הופך להיות הגשר לתיקון הבא, שידבר כמובן באופן טבעי על יד, כי הרי כל התיקונים מתחילים בהולכו ליד החזקה, הולכו למורה הגדול. ודה תיקונה טרן ב-20, וזה תיקון 22, שזה כבר התיקון הבא, שהיד החזקה היא קשורה לנבואה, אנחנו נראה את זה בתיקון הבא. אז זה יפה, החוליה האחרונה הזאת, היא ממש סוג של, אצלנו במוזיקה אומרים מודולציה, או איזה גשר, זה ממש מקשר מתיקון, ברצף אחד, מתיקון 21 לתיקון 22. זהו, על תיקון 21, אתם זוכרים, היא היד החזקה הזו יציאת מצרים, מורה הגדול זה מתן תורה, ודיברנו גם כן על הכנעת הסיטרא אחרא, אגב העניין הזה בעיקר בהקשר של ים סוף, שקיעת ים סוף, אז מזה הגענו לעניין שהסיטרא אחרא נופלת כשיש אור, אבל כשיש חושך, כשיש הסתר, אז היא מתחזקת. אבל כשיש חושך, אבל כשיש אור, וכשיש איזה, ההערה יורדת, וזה בחינת הנבואה, אז
קיצור, מגיעים ליד של הנבואה, וביד הנביאים אדמה, הולכו ליד החזקה, תיקון 22. אז עד כאן, לילה טוב, חג שבועות שמח.